ברוכים הבאים ללשון לתיכון, שמי שרון, והיום נלמד על גזרת I9, שנקראת גם גזרת הכפולים. גם בשיעור הזה, כמו בשיעורים הקודמים, נלמד ונתרגל. במהלך התרגול, הסרטון יעצור, ואתם תוכלו לענות על השאלה שתופיע על המסך. מוכנים? בואו נתחיל! היום נלמד על גזרה שהמאפיין המרכזי שלה הוא שהייצור השני והייצור השלישי של השורש זהים. בואו נראה דוגמה. השאלה קלה. נשאתי תפילה. חישבו בבקשה. מה השורש של הצורות שלפניכם? במילה קלה אנחנו רואים דגש חזק בלמד. בעצם הוא משלים למד חסרה. לכן השורש הוא קוף, למד, למד. המילה קלה מתקשרת גם למילים כמו כלילות, כליל, שבהן רואים למד כפולה. גם בשם תפילה אנחנו רואים דגש חזק בלמד. גם כאן נוכל להיעזר במשפחת מילים. התפללתי, להתפלל. גם כאן רואים פעמיים למד, ולכן השורש הוא פי, למד, למד. משום שבצורות אלה, עין הפועל זהה ללמד הפועל, היא נקראת גזרת עין, כלומר פעמיים עין הפועל. עוד שם לגזרה הוא גזרת הכפולים, כי שתי האותיות של השורש, שתי האותיות האחרונות, זהות. בואו נראה מה מאפיין גזרה זו. לעתים נשמטת אחת מאותיות השורש הכפולות, ואז במקום האות השנייה מופיע דגש חזק בעין הפועל, והוא משלים את אות השורש שנפלה. למשל, המכוניות האטו. השורש הוא א', ת', ת'. בייצור ת' יש דגש חזק משלים. הוא בעצם משלים את הת' השורשית השנייה שנשלה. או מים חמים. השורש ח' מ' מ', בייצור מ' יש דגש חזק משלים, שהוא משלים את המ' השורשית השנייה שנשלה. יש גם צורות בלי דגש חזק בעין הפועל. אם הדגש החזק אמור להופיע בייצור האחרון של המילה, או כאשר האות הכפולה מנוקדת בשוונח, לא יסומן דגש. לדוגמה, העת, לדוגמה, חם, לדוגמה, תחוגנה. שלושתם שייכים לגזרת הכפולים, ואין דגש משלים. כעת נעבור להתבונן בפעלים מגזרת הכפולים בבניינים השונים. בואו נראה. בניין יפעיל, הגן, שימו לב, יגן. בבניין הופעל, הוגן, יוגן. בבניין נפעל, נדם, יידם. ובבניין קל, חג, יחוג. שימו לב לצורות של בניין יפעיל, הגן. התבנית של עבר נסתר היא תחילית ה' ותנועות א-א. תחילית ה' בצרה, וגם האות השנייה בצרה. כל פועל בזמן אחר, העבירו בבקשה לעבר. מגן, יגן, הוא אתמול, הגן. שימו לב, היי, תחילית, וצליל, נעבור כעת לבניין הופעל. בבניין הופעל נמצא פעלים כמו הוקל, כמו מוגן, הוסה וכדומה. בפעלים אלה יש תנועת שורוק ווונחה. בוודאי שמתם לב שהפעלים הללו נראים בדיוק כמו פעלים בהופעל, בגזרת נחי פי וו, כמו הורד למשל, וגם כמו נחי עין וו, כמו הואף. אז איך נזהה את הגזרה? איך נדע מה השורש של הצורות האלה? פשוט מאוד. נעביר את הפעלים לבניין הפעיל, בעבר למשל הכפר מוגן, אז החייל הגן על הכפר. הגן, כמו שאמרנו לפני רגע, מתאים לדגם של גזרת עין. לכן השורש הוא ג' נון נון. לעומת זאת, הדגל הורד לחצי התורן. נעביר להפעיל, הוא אתמול הוריד את הדגל לחצי התורן. הוריד, זוכרים? נחי פי ודבב. עוד דוגמה שלישית, האפיפון הואף. ושוב, בואו נעביר להפעיל. הילד העיף את האפיפון, הפועל העיף כמו הקים שייך לגזרת נחי עין וו. בבניין נפעל, בצורת עבר נסתר, נמצא פעלים כמו נסב, נדם. שימו לב,
אלה אינם פעלים בבניין קל כמו נפל נופל. הנון אינה שורשית, אלא התחילית של בניין נפעל. איך נדע זאת? כדי לזהות אם מדובר בבניין קל או בבניין נפעל, נטה את הפועל לצורת הווה של בניין קל. אם נדם אכן היה בבניין קל, היינו מצפים שצורת ההווה שלו תהיה נודם, כמו נפל, נופל. אבל הצורה הזו אינה קיימת. לכן נדם אינו שייך לבניין קל, אלא הוא שייך לבניין נפעל, שורש ד' מ' מ'. ומה בנוגע לבניינים הדגושים, הבניינים פיעל, פועל והתפעל? אז בבניינים הללו אין היעלמות של הייצור השני של השורש, אלא כל אותיות השורש נמצאות. יש פעלים שנוטים כמו בגזרת השלמים, למשל, פיעל, קילל, כמו סיפר, שורש קוף, למד למד, או פועל, מצונן, כמו מסופר, שורש צדיק, נון נון, או התפעל, התפלל, כמו התכתב, שורש פי, למד למד. יש פעלים שמופיע בהם חולם מלא, כמו הוא התבודד בחדרו, שורש ב' ד' ד', בניין התפעל, שימו לב לתחילית הית. או הסביבון מסובב, פועל, שימו לב, לצליל א'. או הוא פורר את ההוגיה, שורש פ' רש רש בבניין פיעל, שימו לב בבקשה לצליל א'. בוודאי שמתם לב שהצורות הללו נראות כמו פעלים בגזרת נחי עין וו יוד. למשל, התבודד מגזרת עין עין נראה כמו התגורר מגזרת נחי עין וו. איך נזהה את השורש? נחפש מילים אחרות מאותה משפחת מילים. התגורר, לגור, שם פועל בבניין קל, או גור, שזה ציווי קל. כלומר, השורש כאן הוא ג' וו רש. לעומת זאת, התבודד, הוא רצה להיות בדד, חשתי בדידות, השורש הוא ב' ד' ד'. ומה בנוגע לשמות בגזרת עין עין? יש שמות שבהם יש התלכדות של היצורים הזהים, וסימונם בדגש חזק משלים. לדוגמה, מסיבה, דגש בה ב' שורש סבב, או רכות, דגש בכף, שורש רש, כף, כף. גם כאן, כמו בפעלים, אין מסמנים דגש ביצור האחרון, לדוגמה, גן, שורש, ג' נון, נון. יש גם שמות שבהם נראה את כל יצורי השורש, לדוגמה, סביבון, פירור. נוכל לזהות את השמות על ידי חיפוש הדגש, וגם על ידי חיפוש פעלים מאותה משפחת מילים. לדוגמה, השם חיבה, הוא מאותה משפחת מילים כמו חיבב, לחבב, ואנחנו רואים גם את הדגש החזק המשלים בתוך הבית. לכן השורש הוא ח' ב' ב'. כעת בואו נפתור שאלה בסגנון בחינת הבגרות. כשתשמעו את הצליל, אעצור ואתן לכם לחשוב מהי התשובה הנכונה. מוכנים? קדימה. במשפטים שלפניכם שלוש מילים מודגשות. איזו מילה יוצאת דופן מבחינת הגזרה? ביקשתי לשוחח עם המנהל, הבלון האדום התפוצץ, ורשות הדיבור תינתן בהרמת יד. התשובה הנכונה היא ב', התפוצץ. הצלחתם? כל הכבוד לכם. בואו נסביר. ביקשתי לשוחח עם המנהל. נחפש עוד מילים מאותה משפחת מילים. שיחה, שיח, אנחנו רואים את היוד השורשית, ולכן השורש שייך לגזרת נחי עין וו יוד, סין, יוד, חט. גם המילה הרמה שמופיעה בסעיף ג' שייכת לגזרת נחי עין וו יוד. רשות הדיבור תינתן בהרמת יד, והוא אתמול הרים את ידו. הרים, דגם הפעיל, מגזרת נחי עין וו יוד, השורש הוא רש, וו, מם. ואילו הפועל בסעיף ב' התפוצץ שייך לגזרת עין עין. הפציץ, פצצה, אנחנו רואים צדיק כפולה, והשורש אם כן הוא פי, צדיק, צדיק. אז מה היה לנו היום? דיברנו על גזרת הכפולים, גזרת עין עין, ולמדנו לזהות את השורש של פעלים ושל שמות מהגזרה.
בואו נסכם את סימני הבניינים שדיברנו עליהם היום. הפעיל, הסב, צליל, אה-אה. הופעל, הוסב, אמרנו שכדי לדעת מהו השורש, נעביר להפעיל. נפעל, נדם. העבירו להווה, בדקו האם יש צורה כמו נודם. אם הצורה אינה קיימת, סימן שהנון אינה שורשית, אלא שייכת לבניין נפעל. חג. בבניין קל, זוכרים, חפשו את פה הפועל בפתח. פיאל, פועל והתפעל, סובב, סובב והסתובב. שימו לב שהצורות הללו אינן שייכות לנחי עין ועב יוד. העזרו שוב בצורות מבניין נפעיל וכן במשפחת מילים. עכשיו תורכם להמשיך ולתרגל בבית. תודה רבה על ההקשבה ונתראה בשיעורים הבאים של לשון לתיכון.